ארבע שנים. יש לך שוער בשער. עשיתי שבוע היה חשוב מאוד, שחקן שהיה במועדון, שמחיר את היכולת שלו, ואני שמח שהוא איתם. איך אתה מרגיש עם שמועות שקיבלו בעקבות תורים לוועדת חברים, עם הקורצקי? אני לא מתייחס לשמועות, אם אני מתחיל להתייחס לכל דבר שיש בתקשורת ובאינטרנט, אני לא יכול להתפרק בעבודה שלי, גם את הקבוצה. להיות מול השחקנים שלי, אני אף פעם לא מתרכז בקבוצה, אני לא מתרכז מול השחקנים שלי, כמו את יש לנו. תודה רבה. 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 ת